יש פה שאלה שאתם יודעים, כולנו מתמודדים איתה. למה זה קורה שכשהכל טוב, האמונה מרגישה כל כך פשוטה, אבל אז, כשמשהו קורה בחיים האמיתיים, הכל מתערער. כאילו בבית הכנסת, בשיעור, אנחנו מרגישים לגמרי מחוברים. אבל מול דוח הבנק, או מול איזו תשובה מהרופא, כל הביטחון הזה פשוט מתעדה. הסיבה בעצם היא די פשוטה. אנחנו יצורים חושיים. מה שאנחנו רואים, מה שאנחנו שומעים, מה שאפשר למשש, זה מה שאמיתי בשבילנו. אבל מה אם אני אגיד לכם שיש איזה קוד סודי, קוד עתיק, שמלמד איך לגשר בדיוק על הפער הזה? היום אנחנו הולכים לפצח אותו ביחד. בואו נתחיל. הציטוט הגאוני הזה של רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, זה קולע בול הנקודה. הוא תופס את הדילמה בצורה כל כך מדויקת. העולם הפיזי, הגשמי, עם כל הדרישות והלחצים שלו, הוא פה, מול העיניים, הוא צועק עלינו כל הזמן. ומצד שני, גן עדן, העולם הרוחני, האמונה, זה נשאר איזה רעיון יפה, משהו שאנחנו קוראים עליו בספרים. הקרב הזה, בין מה שאנחנו רואים למה שאנחנו מאמינים, זה בעצם הסיפור של כולנו. ויש סיפור שפשוט ממחיש את הפער הזה בצורה קורעת מצחוק. דמיינו את הסיטואציה. רב יושב עם התלמידים שלו ביער, מדבר בשיא ההתלהבות על הכוח של הביטחון בהשם. ביטחון אמיתי, הוא אומר להם, זה לדעת שגם אם יבוא עכשיו דוב, הכל בסדר. ממש באותו רגע, מגיע לו מבין העצים דוב גריזלי ענק. מה עושה הרב? בלי לחשוב פעמיים, הוא מזנק וטס למעלה על העץ הקרוב. כשהסכנה חולפת, התלמידים מסתכלים עליו ושואלים, רבינו, מה עם הביטחון? הרב מנגב את הזיעה, עונה להם, הביטחון במקומו מונח, אבל מה לעשות? הדוב לא למד חסידות. וזה בדיוק הסיפור, הפער בין התיאוריה היפה לבין המציאות החושית שתוקפת אותנו. אז פה בעצם נמצא כל הסיפור. אנחנו, כבני אדם, פשוט מתוכנתים לסמוך על החושים שלנו. כך אנחנו מנווטים בעולם. לכן, כל רעיון מופשט, לא משנה כמה הוא גדול ונכון, תמיד ירגיש לנו קצת פחות אמיתי מהשולחן שאנחנו נוגעים בו, או מהרעש שאנחנו שומעים. בקרב על תשומת הלב שלנו, המוחשי כמעט תמיד מנצח. אבל, וכאן זה נהיה ממש מרתק, המפתח לפתרון של כל האתגר הזה חבוי בתוך פרדוקס מדהים שנמצא בלב פרשת תרומה, במקום הכי קדוש בעולם. על פניו זה נראה כמו סתירה מוחלטת, אבל כשמביאים את זה, מגלים שזו בעצם ההוראה הכי חשובה שיש. בואו נראה איך זה עובד. תראו את הדבר המדהים הזה. מצד אחד יש לנו את האיסור הכי מפורסם, אולי הכי חמור, מעשרת הדיברות, לא תעשה לך פסל וכל תמונה. נקודה. אסור לעשות שום ייצוג פיזי. ומצד שני, בפרשת תרומה, הציווי הוא ליצור שתי דמויות פיזיות מזהב טהור, שני קירובים, ולשים אותם במקום הכי קדוש שיש, קודש הקודשים. אז מה קורה פה? איך זה יכול להיות? האם התורה סותרת את עצמה בדבר כל כך מהותי? אז זהו, שלא. זה לא סתירה. זה בעצם קוד גאוני שמלמד אותנו איך לרתום את העולם המוחשי והפיזי כדי להתחבר לעולם הרוחני, במקום לתת לו להפריע לנו. הפתרון טמון במושג מהפכני שנקרא ממוצע מחבר. אז מה זה ממוצע מחבר? תחשבו על זה כמו על גשר, כלי פיזי, מוחשי, שהוא לא בא להחליף את האלוקות, חס ושלום, אלא בדיוק להפך, הוא משמש כגשר בשבילנו, היצורים החושיים, כדי שנוכל להתחבר אל המופשט. המטרה שלו היא לעורר בנו התפעלות, תחושה של פליאה, של יראה, שפותחת את הלב לרעיון שנמצא מעבר לחומר. הקרובים לא היו האלוהים, הם היו גשר ויזואלי מרהיב אל האלוהים. וכאן טמון כל הסוד. תסתכלו על הטבלה הזאת, היא מפרקת את ההבדל הקריטי. הממוצע מחבר, כמו הקרובים, הוא כמו חלון שקוף. הוא כלי שמסתכלים דרך העוצמה שלו כדי לראות את האמת שמעבר. לעומת זאת, ממוצע מפסיק, כמו חטא העגל, הוא אטום, הוא נהיה המטרה בעצמה. הטעות של חטא העגל לא הייתה שהם רצו להתחבר לאלוקים, אלא שהם הפכו את הגשר למטרה. ושימו לב לדיוק הלא יאמן. למה הם יצרו דווקא עגל? כי קרוב, בארמית, זה שור או עגל. הם לקחו את הרעיון הנכון של הקרוב, והפכו אותו מתזכומת שקופה לתחליף אטום. והרעיון הזה הוא פשוט גאונת שיווקית, גאונות פסיכולוגית, גדולי המנהיגים והמשווקים בעולם מבינים את הקוד הזה באופן אינטואיטיבי. הסיגרה של צ'רצ'יל לא היה סתם טבק, נכון? הוא היה סמל מוחשי לביטחון, לשליטה, למנהיגות. כשנתניהו השתמש במשל השמן והרזה, הוא לקח מושג הכלכלי מופשט והפך אותו לתמונה ויזואלית חזקה, כזו שכל אחד יכול להבין ולזכור. אין מה לעשות, סימלים פיזיים הם הדרך הכי חזקה להעביר מסר מופשט.
אוקיי, אז הבנו את הקוד העתיק, עכשיו בואו נראה איך הוא רלוונטי בצורה כמעט מפחידה לחיים של כל אחד מאיתנו כאן ועכשיו. היצר הזה לעבודת אלילים, כלומר, הנטייה האנושית שלנו להתפפס במוחשי ולהפוך אותו למקור הכוח, הוא לא נעלם מהעולם. הוא פשוט לבש חליפה ועניבה. הפסיכולוגיה הבסיסית שהובילה אנשים להשתחוות לפסלים עדיין פועלת בתוכנו במלוא עוצמתה, רק האובייקטים של הסגידה השתנו. והנה דוגמה שממחישה את זה בצורה מושלמת. אדם מתפלל בלחץ לרפואה שלמה, זו אמונה מופשטת, אבל אז הוא נכנס למשרד של פרופסור בכיר, רואה את התעודות המרשימות על הקיר, שומע את הטון הבטוח, את הסטטיסטיקות, ופתאום הכוח המוחשי הזה, התחושה הזאת של וואו, הוא יודע מה הוא עושה, מרגיש הרבה יותר אמיתית, חזקה ומשכינעת מהתפילה השקטה. הרופא, עורך הדין, היועץ הכלכלי, אלה יכולים להפוך בקלות לאליל המודרניים שלנו. הם הופכים מממוצע מחבר לממוצע מפסיק. אז איך מתאמנים, איך מכשירים את העין שלנו לראות את הגשר ולא את הקיר? בשביל זה יש לנו את חג פורים. פורים הוא בעצם המאסטר קלאס האולטימטיבי לשינוי תפיסת המציאות. מגילת אסתר, אם קוראים אותה, נראית על פניו כמו שרשרת של אירועים טבעיים לגמרי. הכל נראה מקרי. משתאות, מלך שיקור, תככים פוליטיים, תחרות יופי. אין שם ניסים גלויים, אפילו שם השם לא מוזכר. אבל זו בדיוק הגדולה שלה. המגילה היא כמו הצגה אחת גדולה, סוג של פרודיה על איך שהטבע נראה לנו. היא מלמדת אותנו שמאחורי כל המקריות הזאת, יש במאי נסתר שמנהל את הכל בדיוק מופתי. והסיפור הזה הוא פשוט מדריך הפעלה מעשי. חסיד עשיר בא לרבי ומתלונן שהוא כל הזמן מתפרץ בכעס. בשבת הרבי מבקש מהגבאי לכבד אותו בעלייה הכי פחות מכובדת לתורה. הגבאי, שפוחד מהתגובה, מספר לעשיר מראש שהרבי ביקש. העשיר שכבר יודע שזה מבחן מהרבי, מתגבר על עצמו ולא כועס. ואז מגיעה הפואנטה הגאונית של הרבי. הוא אומר לו, ראית? זה כל הסוד. מעכשיו בכל פעם שמישהו מרגיז אותך, אל תראה אותו. תראה את הבמאי מאחוריו. תחשוב שזה ניסיון שהקדוש ברוך הוא הכין במיוחד בשבילך. ברגע אחד הוא הפך את המחסום לגשר. והסיפור המדהים הזה על משפחת קנלסקי חותם את הנקודה הזאת. הם הצליחו לצאת מרוסיה הקומוניסטית אחרי ששילמו שוחד אדיר, סכום דמיוני, לפקיד בכיר. כשהם סיפרו את זה לרבי, בשיא ההתרגשות, הוא חייך ושאל שאלה אחת, פשוטה ונוקבת. אתם באמת סבורים שהפקיד והכסף הם אלו שעזרו לכם? ברגע אחד הוא הזכיר להם לא להתבלבל בין הממוצע, השוחד המוחשי, לבין מקור הישועה האמיתי. וזו השאלה שהקוד הזה משאיר אותנו איתה בסוף. כשאנחנו עומדים מול קושי, מול אתגר, מול אדם שמחזיק בכוח מוחשי, מה אנחנו רואים? האם אנחנו רואים קירתום את סוף הסיפור, או שאנחנו מצליחים להשתמש בקוד הזה שלמדנו, ולהפוך את אותו אתגר בדיוק לגשר שקוף, לממוצע מחבר, שמזכיר לנו מי באמת מנהל את ההצגה. ללמוד לראות את הגשר במקום את הקיר, זו העבודה של החיים. והבחירה בכל רגע ורגע היא בידיהם שלנו.